הדגשנו, מה הן אומרות? אבינו מת במדבר, והוא לא היה בעדת, בעדת קורח. משה רבנו שומע את הדבר הזה, והוא מבין שאותו אחד, אותו קורח, היה בעצם לטובתו. הוא היה לטובתי? אני לא יכול לעשות את המשפט שלכם. למה? אני נוגע בדבר. זה שוחד. אומר השלם, משה רבנו באותו רגע מרגיש, אני לא יכול לעשות את המשפט שלכם, כיוון שהזכרתם את המשפט הזה, אבינו מת במדבר, והוא לא היה בעדת קורח. זאת אומרת, מה? הוא לא היה בעדת קורח, אז אני צריך מיד לשפוט לטובתכן. הוא היה לטובתו, הוא היה לטובת משה. יפה. אה? ראש חזק. ויקרב משה את משפטה לפני. זה מה שאומר השלם. היה פה שוחד דברים, זה המעלה של משה רבנו, שהוא אומר לקדוש ברוך הוא, ריבון העולמים, ריבונו של עולם, אני לא יכול לדון אותם. למה? שוחד. אני לא יכול, אני נוגע בדבר, הם הזכירו אותי. אני לא יכול לדון, אתה תדון. וזה מידת האמת של משה רבנו. זה הענווה של משה, זה מידת האמת של משה רבנו, שהוא יודע באותם רגעים להגיד, אני לא יכול לעשות את זה. משה רבנו מלמד אותנו עוד דבר בפרשה. במידת הענווה, כתוב, בהמשך הפרשה, הקדוש ברוך הוא מצווה אותו, קח את יהושע ותסמוך את ידך עליו. כתוב, ויסמוך את ידיו עליו ויצווהו כאשר דיבר השם ביד משה. מה השתנה פה? אומרים המפרשים, אומר רש"י, הקדוש ברוך הוא אומר לו, וסמך את ידך, יד אחת. ומשה רבנו שם את שתי ידיו ועשהו ככלי מלא וגדוש ומלוא חוכמתו בעין יפה. זאת אומרת, אין לו עין צרה עכשיו ביהושע. אומר יהושע, ימשיך אותי, אין בעיה. הכל אני אתן לו, כל מה שאני יכול, כל מה שאני אוכל לתת אני אתן לו. כאשר דיבר השם, זה מראה על מידת הענווה, זה מראה על מידת האמת של משה רבנו, רואים אותם בכל הפרשה הזאת, את מידת האמת של משה רבנו. דיברנו על עניין של שוחד, על עניין של נגיעות, שאדם יש לו נגיעות. הגמרא מספרת לנו, מסכת כתובות, דף קופי, התנא הקדוש רבי ישמעאל, היה לו אריס. מה זה אריס? אריס זה פועל שעובד בשדה, והפועל הזה מקבל בשדה למחצן שליש ולרביע אחוזים לפי מה שהוא עבד. עבד יותר, הביא תפוקה יותר לשדה, יקבל יותר פירות. זה נקרא אריס. יום אחד מגיע אריס אליו. עכשיו כל יום שישי היה מביא לו את הפירות. את הפירות היה מביא לו ביום שישי. פעם אחת הביא אותם יום חמישי. לבית, הביא לו לרבי ישמעאל. אומר לו, הנה הפירות. אומר לו, מה קרה? הקדמת להביא היום? אמר לו, כיוון שיש לי דין תורה, אני רוצה שאתה תדון אותי. אמר לו רבי ישמעאל, אני פסול לדון אותך. פסול לדון אותך, זהו שוחד. אפילו ההקדמה הזאת שרצית להקדים, שיום חמישי הבאת לי את זה, זה נקרא מבחינתי שוחד. אומרים חז"ל, התקיים הדין תורה אצל רב אחר. ובאותה שעה אמר רבי ישמעאל בליבו, הלוואי והוא יטען ככה, יזכו אותו. הלוואי והוא יטען ככה, יזכו אותו. הוא חושב על זה, אומר, אם האריס הזה יטען בדין שלו, כי הוא בטח סיפר לו את הדין שלו. הוא אמר לו, כבר אני לא דן אותך, תספר. וכל הזמן הזה הוא אומר, הלוואי איתן ככה, זה יהיה צדק בדין. ואז תפס את עצמו רבי ישמעאל ואמר, טיפח רוחן של מקבלי שוחד. הוא אומר, לא קיבלתי שוחד, הוא כבר נתתה דעתי. כבר הדעה שלי נתתה לטובתו, קל וחומר, מי שלוקח שוחד בפועל. רואים מה כוחה של נגיעה, שאפילו לא קיבל בפועל, כבר נתן לטובתו, ומזה פחד משה רבנו עליו השלום. מזה פחד משה רבנו עליו השלום. עוד דוגמה, כאשר הם מגיעים ואומרים לו, כוזבי בצור מביא את זה, את זמרי בן סלום מביא את כוזבי בצור לפני משה, אומר לו, זאת מותרת? מה אומר לו שם? הוא לא יודע מה להגיד, נתעלמה הלכה ממנו. למה? ואז פנחס נטל את העטרה, למה? כי ירגיש משה רבנו, הרי מה הם אמרו? אם אני אומר להם שהיא מותרת, אז יגידו, אסורה, יגידו לו, מדיינית, מי יתיר לך? אתה גם לקחת מדיינית, זה ציפורה, למרות שהוא גייר אותה, היא גיירה. אבל לא משנה, משה רבנו כבר הרגיש, אני לא יכול להוריד פה הנחה. למה? אני נוגע בדבר. הם כבר תפסו אותו בנקודה שהוא נוגע בדבר, משה רבנו אומר, אני כבר לא יכול לעשות את זה, זה קומץ המנחה ככה מבאר. אז רואים מכאן, מכל הדברים האלה, כמה חז"ל, כמה גדולי ישראל, כמה פחדו מהעניין הזה של נגיעות. וכאן מגיעה התשובה לשאלתנו. שאלנו, למה חז"ל אמרו עשה לך רב והסתלק מן הספק? וזה מדובר על כל רב. רב בן 100 שנה יקרא את הפסוק הזה,
יקרא את הפסוק הזה, והוא יצטרך לדעת שעשה אליך רב ויסתלק מהספק. ספק גימטריה המלאק. מה לומדים מכאן? לומדים מכאן שכל אדם יש לו נגיעות אצל עצמו. כל אדם יש לו נגיעות אצל עצמו. ואם הרב הזה לא יהיה לו רב, הרב הזה יכריע לטובת הנגיעות שלו. לא יהיה לו את השיקול דעת לדעת להכריע בפרשת דרכים שנמצא, לדעת ולהכריע. אלה הם כן, לא יודע מה, זה רב אולי עצום, אולי תמיד חכם עצום שכבר מתוך התורה, מתוך הספרים הוא מורה. הוא מורה, אבל בפשטות עשה לך רב. שמענו על רבנים, אני בכוונה אומר רבנים, כי יש רבני יוטיוב, יש רבני זה, עשרות אלפי צפיות, 10,000 צפיות, 100,000 צפיות, שבאים ומדברים כל מיני דברים, שהציבור שומע אותם וכבר אומרים, וואו, הסתכלות רחב, ואיזה זה ואיזה זה, ושמענו על רבנים שהשם ירחם, בסופו של דבר הגיעו לידי כפירה, כפירה. להגיד שתורת הארי חס ושלום, לדבר עליה שרה, לדבר על דברים אחרים שרה, רבנו הארי הקדוש, מי אתה שאתה מדבר? לא רוצה להגיד את השם שלו פה בפומבי, אבל אתם תבדקו, מי שירצה אני אגיד לו אחרי זה. אבל צריך לדעת, רב שאין לו הדרכה, אתה שומע יהודה? רב שאין לו הדרכה, שאין לו רב, אני ברבתי, מי הרב? מי הרב שלך שאתה מורה ככה? מי הרב שאתה פותח פה את הפה? חזר בתשובה לפני 10 שנים כבר מרגיש שזה? רב ביוטיוב כבר יכול לדבר? כבר יכול זה? הרב זמיר, השם ישמעו בחיי, הוא עשה שיעור שלם, עשה לך רב. לבעלי תשובה שיבינו, עשה לך רב והסתלק מהספק. זה לא רב שאתה רואה ביוטיוב, שמצא חן בעיניך. זה רב שמכיר אותך. זה רב שיודע מי אתה. אם התחתנת הוא יודע עם מי התחתנת, הוא יודע אם יש לך ילדים ובאיזה האזור אתה נמצא ואיזה אווירה אתה נמצא ומה האווירה של המשפחה שלך. לא רב שעכשיו אתה שואל שאלה סתמית כזאת, אפשר ללכת לחתונה במקום כזה וכזה? לא, אסור. מעורב, שום פנים ואופן. לא, הרב מכיר אותך, יודע איזה השלכות יהיה לך בשלום בית בגלל הוראה כזאת, יודע איך המשפחה תקבל את זה. עשה לך רב, הסתלק מהספק, אבל חייב רב. כי אם יש נגיעות, אם יש נגיעות, השם ירחם. אם יש נגיעות, אדם יכול להורות לעצמו, אדם צריך שיהיה לו רב. עשה לך רב והסתלק מהספק. אפילו משה רבנו מלמד אותנו, אומר אני נוגע בדבר, אני לא יכול לשפוט את הדין הזה. מפנה את הדין הזה למי? לקדוש ברוך הוא, השתבח שמו. כמה זה חשוב, כמה זה חשוב הרעיון הזה שאדם יהיה לו דעת תורה. מה זה דעת תורה? כל דבר בעולם צריך אישור והסמכת שזה טוב ומועיל, ועל פי חוק כל עסק, כל עמותה, כל מוסד, כל רופא, מה יש להם? רישיון ותעודה שמתאימה להם, נכון? כמה מתגלים שקרים בעולם על רופאים שלא מבינים, או רופא טבעוני כזה שלא למד כלום, או עסקים כאלה, ונהגים בכבישים מסכנים חיי האדם בזה שאין להם רישיון או רישיון מזויף, או ששילמו שוחד, או כאלה ששילמו שוחד לאיזה מישהו כדי שיפברק להם איזה משהו, וכיוצא בזה. יש הרבה מושחתים ומצווה לעושרם בית הכלא כדי שתשקוט הארץ. אומר הרב, בתורה הקדושה צריך אישור, אסמכתה וחיזוק, וזה עניין של דעת תורה. אתה הולך ועושה עסקים, אתה מתייעץ עם מישהו שהוא מבין בעסקים. למה? שלא תיפול בעסק. נכון? אתה הולך איזה משהו, אתה מתייעץ עם המבינים בעניין. אז למה שיש לך שאלה הלכתית, השקפתית, למה שם לא תלך לדעת תורה? דעת תורה, ומה זה דעת תורה? דעת תורה זה אחד כזה שלמד תורה, שלמד תורה, ומתוך התורה הוא מורה את ההוראה הזאת. איך כתוב? ויסמוך את ידיו עליו ויצווהו, אומר בעל הטורים, דבר יפה. אומר, ויצווהו כאשר דיבר השם ביד משה. מה ציווה אותו משה רבנו את יהושע? ציווהו שלא לבטל תורה מפני המלחמה. מה הוא ציווה אותו? אמר לו, אתה יוצא למלחמה, אל תבטל תורה. בשום פנים ואופן, אל תבטל תורה. כמה חשוב הדבר הזה? כמה חשוב הדבר הזה שאדם יהיה לו דעת תורה? מעלתם של רבנים אמיתיים, אלה שיודעים ללמוד תורה, אז התורה, מה שהם מורים לך מהפה, זה דעת תורה. זה התורה הורתה את זה, שאדם היה הולך למרן הרב עובדיה, לשאול אותו דעת תורה, באיזה עסק בנדלן. והרב היה מורה לו, תעשה ככה וככה.
אם אדם לא הקשיב, הוא היה מפסיד. ואם היה מקשיב, היה מרוויח. למה? מתי הרב מבין בנדלן? מתי הרב מבין בעסקים? איך הרבה מהם היו כל מיני אנשים שואלו? או, יפה. כי הרב היה מבין, היה לו דעת תורה. והם ידעו שמה שהרב יורה... הוא לא נקר. בדיוק. כי מה שהרב יורה, זה מה שהרב יפסוק. וחוץ מזה, הפוך בה והפוך בה לכולם. מי שלומד את התורה הקדושה, יודע את כל השס, הוא בקיא בכל החוכמה. בכל החוכמה שיש. בכל חוכמה שיש, כי התורה בלולה מכל החוכמות שיש. מכל החוכמות שיש, אפילו עכשיו בעניין של אסטרונומיה, במערכת של כוכבים, במסכת ראש השנה, באו לחזוניש, באו לחזוניש, לשאול אותו לגבי ניתוח מוח, רופאים, החזוניש סרטט להם את המוח, וניתח וסרטט להם ובדיוק ניתח להם איך לעשות את הניתוח. איפה הוא ידע את זה? לא למד רפואה. התורה הקדושה. הרב פירס, הוא גם תחסית ברפואה. כן, תלמידי חכמים. לא למדו, תלמידי חכמים מתוך התורה, ומוסיף, אבל תלמידי חכמים גדולים, הכל הם כבר מתוך התורה. אני זוכר שהיה פעם איזה עסק שרצינו לעשות, ועליו השלום היה הרב יעקב יוסף עליו השלום. רצינו, התקשרנו לרב יעקב יוסף, הרב ענה לי. הרב ענה לי, שלום, דבר יעקב יוסף. זה ענבה. הרב עונה, כבוד הרב, יש איזה משהו לגבי העניין של המחירה הדירה, למכור או לא למכור. הספרתי לו בקצרה את הסיפור, הרב אמר לי, אל תמכור, זה ניצול, מנסים לסחוט אתכם. ככה, ככה, ככה הרב אמר. באמת ככה היה. לצערי הרב, את חטאי אני מזכיר היום. היה לנו לחץ, ומהלחץ בסופו של דבר מכרנו להם וסבלנו מזה. ומאז אנחנו יודעים שדעת תורה תקשיב לדעת תורה. מה הרב אומר לך תעשה? עד הנה, ניסיון. מניסיון. מה הרב אומר לך תעשה? אם הרב אמר לך לא, תקשיב לרב. כי הרב זה דעת תורה. פקוד השם אלוהי הרוחות לכל בשר, איש על העדה, זה מה שאנחנו רואים בפרשת השבוע. אי רצון שנזכה להבין את המהות הזאת של עשה לך רב. והסתלק מהספק, ספק גימטריה עמלק. עמלק מכניס לך כל מיני ספקות, אבל רב פושט לך את הספק. ושאתה יודע שיש לך רב שמורה לך את הדרך, אתה בעזרת השם יכול לעלות ולהצליח, אמן כן יהי רצון. שלום וברכה, צופים יקרים ונכבדים. אני רוצה להזמין אתכם לערוץ שלנו, ערוץ כתר אליהו. בערוץ הזה בעזרת השם, תקבלו שיעורי תורה על פרשת שבוע, חינוך ילדים, שלום בית, אמונה, סיפורים מרגשים ועוד שלל נושאים. כל מה שאתם צריכים בעזרת השם לעשות זה להירשם לערוץ, לשתף אותו הלאה ולזכות עוד ועוד ועוד יהודים שיזכו בעזרת השם לשמוע שיעורי תורה מרגשים וטובים לנשמה היהודית. נחכה לכם, תודה רבה.